Parashat Teruma, Sefer Shemot, Perek Kaf He. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים, ועורות אלים מאדמים, ועורות תחשים ועצי שיטים, שמן למאור, בסמים לשמן המשחה, ולקטורת הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. ועשו ארון עצי שיטים, אמתיים וחצי אורכו ואמה וחצי רוחבו, ואמה וחצי קומתו, וציפית אותו זהב טהור מבית ומחוץ תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. ויצקת לו ארבע טבעות זהב, ונתת על ארבע פעמותיו ושתי טבעות על צלעו האחת, ושתי טבעות על צלעו השנית. ועשית ודי עצי שיטים, וציפית אותם זהב, והבאת את הבדים בטבעות על צלעות הארון לשאת את הארון בהם. בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו. ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. ועשית חפורת זהב טהור, אמתיים וחצי אורכה ואמה וחצי רוחבה. ועשית שיניים קרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. ועשה קירוב אחד מקצה מזה, וקירוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת תעשו את הקירובים על שני קצותיו. והיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת יהיו פני הקירובים, ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפורת, מבין שני הקירובים אשר על ארון העדות, את כל אשר אצווה אותך אל בני ישראל. ועשית שולחן עצי שיטים, אמתיים אורכו, ואמה רוחבו, ואמה וחצי קומתו, וציפית אותו זהב טהור, ועשית לו זר זהב סביב, ועשית לו מסגרת תופח סביב, ועשית זר זהב למסגרתו סביב, ועשית לו ארבע טבעות זהב, ונתת את הטבעות על ארבע הפאות, אשר לארבע רגליו. לעומת המסגרת תהיינה הטבעות לבדים, לבדים, לשאת את השולחן. ועשית את הבדים עצי שיטים, וציפית אותם זהב, ונישא בם את השולחן. ועשית כערותיו וכפותיו, וכסותיו ומנקיותיו, אשר יוסח בהן, זהב טהור תעשה אותם. ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד. ועשית מנורת זהב טהור, מקשה תעשה המנורה, ירחה וקנה. גביעיה, כפתוריה, ופרחיה, ממנה יהיו, ושישה קנים יוצאים מצדיה, שלושה קני מנורה, מצדה האחד, ושלושה קני מנורה, מצדה השני, שלושה גביעים משוקדים, בקנה האחד כפתור ופרח, ושלושה גביעים משוקדים, בקנה האחד כפתור ופרח, כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה ארבעה גביעים, משוקדים, כפתוריה ופרחיה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, לששת הקנים היוצאים מן המנורה. כפתוריהם וקנותם ממנה יהיו, כולה מקשה אחת זהב טהור. ועשית את נרותיה שבעה,
והעלה את נרותיה והאיר על עבר פניה, ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור, כיכר זהב טהור יעשה אותה, את כל הכלים האלה, וראה ועשה, בתבניתם אשר אתה מוראה בהר.